אדם. קורה, הם בבית? אנחנו צריכים ללכת. מה אתה מחזיק ביד? את הקרוס החדש. תן לי לראות. אנחנו מזהירים שנית את כנופיית הפרטיזנים, ומודיעים בזאת בשם המלכה הסלובקית, שהכנופיות המתנכלות לחיי החיילים הגרמנים, אשר באו לכאן כדי לשמור ולהגן על עצמם מפני הבולשביקים המסוכנים, יענשו על כך. חוסר המשמעת שלכם והתנגדותכם, היא עבירה חמורה מאוד.